שלום, חזרתי מגיאורגיה וקניתי משם את השוקולדים האלה. אז אחד זה בטעם בוטנים מלוכים, שנראה ממש ממש טוב, והשני הוא עם פצפוצי אורז כמו שיש בשוגי, ממש אותו דבר. אז תראו פה מי שרוצה לקרוא. נגיד, אני לא מבינה כלום ממה שכתוב פה, אבל שמו תמונות ממש טובות על השוקולד שאתה יכול פשוט להבין, ופה זה כן כתוב באנגלית, אז כן מבינים, אבל רואים שזה בוטנים גם. ומי שרוצה לקרוא פה, ויש כאן שניים, אתם רואים? בוא נפתח וניתם. טוב, אז הנה השוקולדים שלנו, נראה לי שאתם יודעים להבדיל מי זה מי. בוטנים, מלא בוטנים, לא ראיתי כל כך הרבה בוטנים בתוך חטיף שוקולד, ומלא פצפוצי אורז, נראה ממש חמוד. טוב, אז בוא ניתם קודם את הבוטנים. זה נמס כבר. ואת הפצפוצי אורז. נתחיל מהבוטנים. אז בפנים יש ופל והכל מצופה בשוקולד. פה יש בוטנים, קצת אכלתי אותה, פה רואים יותר טוב את כל הבוטנים. מאוד מאוד טעים, מאוד טעים, ממש טעים. ויש לנו כאן את הפצפוצי אורז, אז גם ופל למעלה, זה הפצפוצי אורז, מצופה הכל בשוקולד, טעים, אבל הבוטנים ממש יותר טעים, ממש מרגישים את הבוטנים, ממש אהבתי, והשוקולדים האלה עלו ממש זול, זה היה כמעט בכל סופר, אז ממש שווה לנסות. אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!